מה זאת אומרת? צלצולים וזה. למה? מכיר את הזה, את הרעש הזה של הבירוע? מחובר ללוויין. שמה? בו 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 בו. רעש של מה? באוטו שלי כשמעניין את ההתחלה של כזה כמו בלו. כאלה קטנים. ראית את זה? עכשיו אני מבין למה עוד אותך אוכל. ברור? אבל זה הר אחד הר של איזה שנה וחודשיים כבר. מה זה? זה הר אחד הר של שנה וחודשיים בערך. יש לך עוד בשר? כן. כי אני נוהג, אני לא... בוא נגיד ככה, אני נוהג נגיד ב-90%. אני לא רוצה להביא את הצמיגים לקריסה או לדופן, אתה מבין? הגעתי למסקנה שככה, אתה יודע, אפשר באמת ליהנות יותר לאורך זמן. זה הבדל אולי ששנייה בזה, אבל אתה יכול לשמור על הדברים הרבה יותר. כן. אבל הר אחד הר זה ליגה, אין מה להגיד. אני אמרתי ש... תעשה את הפדרל. נדרש קורא לך פדרל. תקשיב, אני יכול להיות, אבל אני מבחינתי אמרתי, אני מוכן לעשות איתם התחייבות לכל החיים, במחיר הזה אני קונה רק מהם, ותמיד כל החיים בכל אוטו. אין, צמיג מדהים. מה לאוטו שאין במידה. כן. מדריך? כן? מה? יש קבוצה הבאה? רק תגיד. אנחנו מסתפרים, מה? זה יפה מאוד. בונים. מה? זה בלחתי על כולם. עומר! הבחור דורש רק עוד פעם. לא, הוא בסדר, תדע לך, חמוד לאללה, הוא בסדר גמור. וואי, כיפק, באמת. ילד חמוד לאללה. יאללה, סע. לסגור אותם בהקפה. אתה יכול לסגור אותם בהקפה? אם הם יצאו זה, 20 שניות אחריי. חזק לאוטו על הצד.
אני לא צריך קירורים. לא, עשית כבר! לימדתי לך מקודם, לא? כן, אבל התעלמתי. זה. יפה מאוד. יפה מאוד. 42. כן? ורונן, הנה הוא, רונן! אז חבר'ה, חבר'ה. עכשיו עשיתי קצת יותר בקטע של זמנים. כן, סבבה. עכשיו נסעתי גם בקטעים שמקודם לא לחצתי דוושה מלאה, אז עכשיו נסעתי כאילו קצת יותר חזק שם. היה לך 42.7, 42.2 ו-42.4. אוקיי. האחרון היה לך 42.4. סבבה, מצוין. כמה הזמנים? היה אחרי זה. אתה עשית הכי מהר נראה לי, היה שם 45. רשקו, לא. לא, אבל בכלל נגיד כמה הם עשו? בכלל עשה 45. 40.5? רשקו. בסדר, מצוין, כבוד, תודה. נכון, ליד האביזה. רונן! בדרך כלל. את העגלה. יפה, זמן מכובד, בהתחשב בזה שבישורת הם מקצצים קצת יותר ממני, לא?